למות, אז הוא עובד כדי לא למות. הוא לא קולט שבסוף הוא ימות בכל מקרה. הוא מפחד, לא, לא, אני לא רוצה למות. מה, לא לי כסף, אני אמות. אני זרק לרחוב, אני אמות. הוא לא יודע שבסוף הוא ימות. והוא לחוץ, לא למות, אבל הוא בסוף תמת. מה אתה לחוץ כל כך? לא, לא רוצה למות. אל תמות, בסדר, תעבוד. זה הכי נמוך בשרשרת המזון, זה הכי נמוך. הכי נמוך, הכי נחות בכל האנושות. כי אפילו החתול, ברגע שהוא מסיים לאכול, הוא משיך הלאה. הוא לא מצליח לחסוך לך למחר. עכשיו, תגיד, לא, אולי הוא לא מבין. יכול להיות שהוא לא מבין, אבל הוא גם לא סובל כמוך. יכול להיות שהוא לא מבין, אבל הוא גם לא מספיק להבין את הסבל. עכשיו, יש דרגה יותר גדולה, שרבי נחמן אמר, יש דרגה של ביטחון. אני כל יום אתן את כל מה שיש לי לצדקה. כל יום, את כל מה שיש לך, אתה נותן לאחרים, ואתה מאמין באלוהים, שמחר ייתן לי, אומר, מי שנתן לי לחיות, ייתן לי לאכול. מחר זה יום חדש, יהיה לי לאכול. ואם לא, אז לא. אבל כמו בעל חיים בטבע. אתה צד לאותו יום, וזהו, מחר זה מחר. ומה יקרה שאני אהיה זקן? שתהיה זקן, תמות. מה הבעיה? בכל מקרה בסוף אתה צריך מתישהו לנטוש, נכון? אז תנטוש, איזה 10 שנים קודם. מה קרה? מה אתה לחוץ? אז אתה תעבוד כל כך קשה כדי שבגיל 60 תחיה עוד 10 שנים. כאילו, מה הקטע? מה אתה לחוץ כל כך? אז זה דרגה כאילו גבוהה. אתה אומר, זה בן אדם שחי את הרגע, שלא חושף, שלא זה. אבל רבי נחמן אמר, יש דרגה עוד יותר גבוהה. שזה רק של הצדיק. שהוא עובד וחוסך ושומר וכו' וכו', אבל בחוויה שלו אין לו הבדל בין יש לאין. הכי גבוה. רבי נחמן אמר, אצל אלוהים יש דברים שהוא מתגאה בהם. כאילו, בדימוי, אם אלוהים היה יושב עם החבר'ה ואומר, אתם רוצים, בוא נראה לכם קטע, אומר, אתם רואים, בוא נשוויצו משהו. רבי נחמן אמר, במה אלוהים מתגאה? רבי נחמן אמר, הקבלת ממון שלי, זה אחד מהדברים שאלוהים מתגאה. הוא אמר, שאני יכול להחזיק הרבה מאוד כסף, וזה לא יהיה לזה משמעות אצלי. רבי נחמן אמר, זה אחד מהדברים שאלוהים מתגאה בהם. שאני יכול להיות עם הכסף, ולרצות אותו, ובו זמנית הוא לא חסר לי. זה הדרגה הכי גבוהה, שאתה יכול להיות דבר ויפוחו. אלוהים אומר, אני יכול להיות כוס ולהישאר אלוהים. איך יכול להיות? אבל איך... הנה, עובדה. ראית? עכשיו, מה שאני בא לומר, שיש דרגות. עכשיו, בכל מקרה, בנתינה, אתה בעצם מזדהה עם כל מה שדיברנו, וכו' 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 וכו'. הבנו? תני סיכום. משהו, תובנה. תגיד אתה, דבר. הבנתי שיש פה 3 דרגות. אחד שעובד, כי הוא חושב ש... עובד למחר. עובד למחר כדי שיהיה לו כסף למחיה. הדרגה השנייה זה אחד שעובד ונותן את כל מה שיש לו. לאותו יום, עובד כדי צורכו. כן, עובד כדי צורכו, חי, אוכל את מה שהוא צריך לאותו יום, ואת השאר נותן. כמו בטבע דרך אגב. כמו בטבע, כי הוא מאמין ש... כי הוא חי את הרגע. הוא לא אכפת לו מה הם עובדים. נכון, כי יש חיות שעובדות. אני יודע, אני מדבר על הקונספט, אני מדבר על הקונספט. בדימוי. מי שנתן לו לחיות היום, ייתן לו לחיות גם אחר. ואם הוא לא ירצה, אז לא. אז לא. אז לא. והדרגה השלישית זה אחד שהוא עובד ואוסף את הכסף, ואף על פי כן, שהוא צובר את הכסף ואוסף אותו, זה לא... אין הבדל בשבילו בין אם יש לו, זאת אומרת, לכסף עצמו שנמצא אצלו בסכין, אין לו משמעות כאילו של נפש. ואף על פי כן הוא עושה עסקים והוא רוצה להרוויח ולא להפסיד. ואף על פי כן הוא רוצה להרוויח ולא להפסיד. בדיוק למה זה דומה? מתי בן אדם לא יפחד? מתי בן אדם לא יפחד מכך שלא יהיה לו כסף? ביום שהוא ייכנס לחנות בגדים ויראה שכל הבגדים שבחנות זאת החולצה. כשאתה רואה שכל הבגדים שבחנות זה חולצה בצבע צהוב ומידה 40, אתה לא מפחד, ואתה יודע שאתה גר שם לנצח, אתה לא מפחד, רגע, אולי אני אאבד. כי לא משנה מה אתה עושה, אתה באותו מקום. נגיד שאתה בחנות, נכון? עכשיו, זה ממש כאילו, זה לא ממש שונה מה שתעשה, אתה באותו מקום נמצא. כאילו, הזמן זז, והכול זז, ואתה נמצא באותו מקום. אם אתה היית מצליח לדמיין... זה קרה לי כל כך באוטו, נשבע לך. האוטו נסע. ואני לא, כאילו הרגשתי שאני לא זז, כאילו שהעולם זז ואני לא זז. תסתכל שנייה, אם בן אדם יצליח לדמיין את כל התמונות שבמציאות האפשריות וכולם אחד בעיניו, שהוא מרגיש את אותו רגש כלפי כל הצורות, מה שאתה רוצה, דמיין את עצמך תלוי על העץ ודמיין את עצמך מלך, את כל הצורות אתה מדמיין וזה אחד בעיניך, המוחלט, אז בשביל מה אתה צריך כסף? כאילו מה הקטע? מה העניין?
שום עניין. רגע, רגע, רגע. אתה חור את הגלגל שלי. כאילו שאתה... לא, כי זה אחד. אתה שואל למה יש לי... אתה, תגיד לי, יש לי שאלה. אתה רוצה, תקשיב, יש פה... תקשיב. למה אני לא עושה את זה? תקשיב. יש פה אוויר בכוס הזאת. אתה רוצה, אני אביא לך אוויר מפה? לא, מה אתה צריך את האוויר בכוס, נכון? יש אוויר פה, מספיק, מה אתה צריך אוויר מהכוס? ולמה? כי אתה אומר, מה אני צריך אוויר מפה? יש אוויר שם. יש כאלה משוגעים שקונים מים קדושים. אומר, המים שבברז לא טובים, אני רוצה מים משם. זה משוגעים. אבל בוא נדבר על הנורמלים, אם אני רוצה לשתות מים, אני אשתה מים בברז, אז אני צריך מים שהוא בערך אותם, שהוא מלמל מלמולים. לא צריך. עכשיו, מה אני בא להגיד? אני בא להגיד, כשאתה בטוח ב-100% שהאוויר שפה הוא אחד עם האוויר שפה, אז אתה לא צריך את האוויר שפה. עכשיו, אם מבחינתך כסף היה כמו אוויר. אוויר. הנה, אתה רוצה $1,000,000? כי אין לך מה לעשות איתו. כי אתה אומר, מה אני צריך? הרי הטוב לא בא מהכסף. אני בכל מקרה מרגיש טוב. נכון. אני בכל מקרה מרגיש טוב. עם כסף, אין כסף, בריא, עשיר, חולה, עשיר, אני בכל מקרה מרגיש טוב. אז מה אתה צריך את הכסף? אתה לא צריך את הכסף, מישהו מחכה כך. לא צריך, כמו שאמרתי לכם בסיפור על נילס, שהוא מצא את המטבע, נילס והבזה עבר שהוא מצא את המטבע, ואוגי אמר לו, אתה לא רוצה מטבע? הרי אתה ילד שאוהב כסף. אז נילס אמר לו, אבל מה אני אעשה עם הכסף? אני גמד, אין לי מה לקנות. אין לי מה, אני לא צריך שום דבר. מה אני אקנה איתו? מה אני אקנה? אין לי מה לקנות, אני גמד, לא, אין לי שימוש. תבין? עכשיו, אם אתה בחוויה הזאת, אבל זה עדיין לא השלמות. מה אתה עושה מה שאתה כאילו? נגיד, בוא נגיד איכשהו מגיע את הבעיה הזאת, ואין לך, זאת אומרת, אתה... כלום, לפי, מה אתה, מה חתול עושה? אתה חסק חירות, כאילו, אתה לא מוכר כסף לדור, איך יש לך בחיר? אבל אם הכל טוב לך, אתה גם לא צריך בכלל ללכת לאכול בעקרון. לא, פשוט מאוד, לא, אני אהיה רעב, אז אני אוכל לצורכי הגוף. מה שאתה אומר, למה יש לי פרנות בעצם? מה שאני בא להגיד, שהדרגה היותר גבוהה מזה, שאתה באחד, מה זאת אומרת באחד? שאתה גם מבחינתך, אתה כמו מוזיז אוויר. מבחינתך זה כמו שאתה בחנות בגדים, ואתה רואה את כל המדף, את אותו בגד, ואתה אומר, אולי אני לא רוצה את הבגד הזה, אולי אני רוצה את הבגד השני. אבל זה אותו אחד. לא, אבל אני לא רוצה את זה, אני רוצה... לא, אתה יודע, אבל השני רוצה אותו יותר טוב. אבל אותו בגד. זה החוויה של השלמות. שאתה גם בנפרדות וגם באחדות, אתה גם אומר, אני רוצה לחיות ולא למות, למרות שאתה יודע שאתה בכל מקרה תמות וגם אין הבדל. אני יכול לתפוס את זה. ואיך אפשר להגיע לזה? כן, איך אפשר. אם היית בטוח במאה אחוז, יש לי כאילו, בוא נגיד, זיקה. שזה גם אחד וגם נפרד, היית בחוויה הזאת. לא, אחד שזה, לא, אני כאילו, יש לי איזושהי משהו שאני יכול איכשהו בערך, שלא משנה מה שאתה עושה, אותו דבר. אבל מצד... וכאילו זה אותו דבר, כאילו מה אתה יודע עכשיו אני יכול לומר רומתו? זה סך כאילו... אני מסכים. עזוב את הטעם, כאילו... אבל אצלך, זה נכון. עזוב עכשיו אם אני פה עם איזה מישהי. תסתכל, זה נכון. אבל אצלך, זה עדיין שונה מהמקום שבו אתה אומר, זה יותר טוב מזה. אתה לא יכול בו זמנית להיות גם בתודעה שאומרת זה אחד. לא, אני יכול להגיד שהכל אותו דבר. כאילו, ואז כאילו, בערך. אבל אתה כבר לא תרדוף אחרי שום דבר. אם אתה במחשבה שאומרת שזה אחד, אתה לא רודף אחרי האוויר שפה מאשר פה, כי זה אחד. נכון? אתה לא עושה דברים שאין להם משמעות בעיניך. אתה לא יכול גם להיות בחוויה שאומרת בוא, זה אחד. בוא, אני לא יודע מה, נכון. או שאני אומר שזה אחד, או שאני אומר שזה לא אחד. לא יכול להיות גם וגם. מה? זה גם אחדות וגם נפרדות? אי אפשר. איך אני חי כאנך? על ידי הבנה. אם יש לך ספר... לא, הוא שאל איך... אני מבין. איך אני יכול לתפקד? זה לא בעיה. זה יתפקד מעצמו. איך העולם מתפקד? איך יכול להיות שהעולם, שהכל אחד, מתפקד כנפרד? איך יכול להיות שהשם מזורחת כל בוקר, למרות שהיא והירח נמצאים באותו מקום? רגע, קודם כל אנחנו לא יודעים את זה. אתה לא יודע את זה. תבדוק, חפש, תבדוק. נכון, זה לא, זו שאלה כאילו... שאתה אומר את זה, כי... זה גם לא, זה גם לא הגיוני שזה ככה בכלל, זה גם לא הגיוני שזה אפשרי, זה הבעיה הקטנה, איך זה מתפקד. אגב, זה אי אפשר בכלל, מה איך אתה מתפקד? זה לא אפשרי. זה לא רק השאלה איך תתפקד אחר כך, למרות שאם אתה באחד, מה אכפת לך איך תתפקד, אבל זה לא רק השאלה איך תתפקד. זה גם זה לא אפשרי בכלל, אז מה אתה מדבר? אין דבר כזה. סבבה, אין דבר כזה. ולכן, נניח, ולכן, נגזר עליך, לנצח לסבול. כי אם אין דבר כזה, זאת אומרת שאתה תמיד תהיה בצמצום כלשהו. אם מה שאני אומר לא נכון, אם אני אומר... אני אומר שזה... אני אומר בטוח בזה. אני אומר שזה כוס ולא פיל, ובו זמנית אני אומר לך שזה בגודל אינסופי יותר גדול מכל המקום ומכל הזמן. עכשיו, או שאני צודק או שאני לא צודק. עכשיו בוא נבדוק.
אם אני צודק, תכף נראה מה יקרה, אבל אם אני לא צודק, זה אומר שלא יכול להיות שהדבר והיפוכו זה אחד. כי להגיד שזה כוס ולא פיל, זה אומר צמצור, להגיד שזה אין סוף, זה ההפך, אני לא יכול להיות שזה אחד. השאלה איפה זה, אם כאילו אתה שם אותו באינסוף ואין שום... לא, לא, זה עצמו, זה עצמו, אל תתן מדי איפה אני שם אותו, זה, זה עכשיו, עכשיו פה, זה בגוד, זה יותר גדול מכל החדר. זה, אתה רואה זה, אותו חדר? זה לא החדר, זה בתוך החדר, ובו זמנית זה יותר גדול מכל החדר. עכשיו, אם אני לא צודק, אם אני לא צודק, זה אומר שאתה תמיד תסבול. למה? כי אם אני לא צודק, זה אומר שלך, זה אומר שאתה תמיד תחווה חיסרון. כי כל דבר שתחשוב עליו, תמיד יהיה חסר לך משהו אחר. רק אם אני צודק, רק אם אני צודק, רק אז יש לך תקווה. כאילו אתה אמור לרצות שאני אצודק. כי אם אני צודק, אז אתה יכול בו זמנית גם להגיד אני רוצה את זה ולא רוצה את זה, וגם בו זמנית להיות בסך כל הדברים. אבל אם אני לא צודק, אתה תמיד תהיה בנפרדות. ולכן רבי נחמן אמר, ובזה נסכם את העניין של הנתינה, שעל ידי האחדות שבין הצדיקים, אתה יכול למסור את נפשך ולהישאר כפשוטו ולהישאר בחיים. מה להגיד בין הצדיקים? תכף אני אסביר. וגם אתה יכול לתת צדקה ולא יחסר לך שום דבר. מה זה אחדות שבין הצדיקים? אם אתה עושה שלום בין כל הכוחות שיש בתוכך, והכל אחד אצלך מוחלט, אז אתה גם יכול לא להיות קיים וקיים בו זמנית, למות, אין, מת, נגמר, לא קיים, ואף על פי כן הוא קיים, ואתה גם יכול לתת ולא יחסר לך. כי אתה נותן, וזה נשאר שלך, כי זה שלי בכל מקרה. תכונת הבורא שבדון הזה בקבלה. לא יודע, תכונת הזה. עכשיו, מה שאני... הבנו? עכשיו...